ביום ראשון התקיימה הופעה של אהוד בנאי בהתנחלות סוסיה שבדרום הר חברון. הסערה הציבורית סביב הופעתו בשטח כבוש כדי לבדר את מתנחלי דרום הר חברון הסתיימה כדברי ערוץ 10 ברגל ימין. כן, תמר, אפשר לומר שהמופע הזה החל ברגל שמאל, אבל בהחלט ממשיך ברגל ימין. הקהל כאן מאוד מתרגש לראות את אהוד בנאי. הדיווח בשידור חי מסוסיה לא הותיר ספק. ניתן לסמן וי. ההופעה מתקיימת והסדר הציבורי שב על כנו. גם אנחנו היינו בסוסיה, הפלסטינית, שתושביה יצאו למחות נגד ההופעה. انا جاي هون علشان مع المظاهره عشان نطلع الاحتلال من ارضنا اللي كانت ارضنا يعني. When we heard that there is an Israeli singer coming to sing in a settlement while Palestinians even if they want to go there they will not be able to go there even it is Susia where they are uprooted from it in 1986. יש כאלה שחושבים שבגלל שהוא כן בסוף הופיע סוסיה הגיעה לכותרות בזכות זה, אבל בסופו של דבר סוסיה יכולה להגיע לכותרות כל יום, זה פשוט קשור במה התקשורת בוחרת להתמקד בו. יש פה אלימות גם מצד הצבא וגם מצד מתנחלים יומיומית גם בסוסיה וגם בדרום הר חברון. اليوم انا احنا بنظاهر رح نوصل رساله لايهود بناي انه هو بقول بيحكي عن السلام وقربه القلوب فلكن انه مساعده المستوطنين ونيجي على احتفال المستوطنين كشتا موفيا باتر كذا انت لو با لديالوج متنخلين انت با لاصوت بعكار الايفكت شذا ده نورماليزاسيا של اتر افليا وافردا ايهود بناي لو خشب على الدوارين عد الصوت انت لو اخو لاصوت كروب لبوبات עם מישהו שלא מוכן מההתחלה בכלל להודות אפילו שהוא כובש. המחאה ביטאה את הדילמה העוסקת בנורמליזציה של הכיבוש, תוך ביטוי סולידריות עם תושבי סוסיה הפלסטינים. הדילמה הפנים-ישראלית שבין ימין לשמאל תושטשה גם על ידי חדשות 10, שמנפו את ההופעה של בנאי לספר בכלל על מופעי סוכות. הר עברי לידר יופיע על פסגת מצדה מול הנוף המרהיב.